לא יודע. אחי, אם הוא 100,000 זה מטורף. אם זה נכון, אז אנחנו מספילים בשביל שחקן 100,000. אחי. פעם הספלתי ווין טריידר. כי אחי, נכון ווין טריידרים ברנקדל, מה זה גרועים? כן. לפי הפרופיל נראה לי, הנה, גם עוד אחד אומר לפי הפרופיל שהוא חושב. תשמע, בז וואן רצח, תעזור לי עם בז. כן, הרב שלהם שחק גרוע, רק בז סוחר אותם. כן, נכון, וואו, הבז, אחי. גם בראונד הראשון וגם בראונד מקודם השני. כן, בראונד הראשון הוא סחב בטירוף, אין מה. בראונד השני גם עוד שני הפסדנו בגללו. כן. אם הייתי עושה לו לול, אז היינו... לא, 1 HP, 1 לא, אחי. 1 טאפ. טוב מאוד. לא, הג'ין מת. תחזור. יש לנו ליאון בזה? נראה לי, אני לא יודע. תחזור אבל. לא, אחי, למה קורס לי? אחי, אם קורס לך עכשיו... לא, חזר. אחי, קורס לי שוב, מה זה? קח את זה. לא, עידן, מה אתה עושה? אתה מתנגדת? יופי. תשמע, אחי, ואז עכשיו חונק. לא, איך ג'ין מפספס את זה? טוב מאוד שלי, אחי. נראה לי ניצחנו, אתה יודע? לא, מהצד. אחורה. אחי, הבא שלהם שחק גרוע. נכון, עכשיו. אני דורש לו 100,000? תבוא, מה אתה עושה ג'ין? אולי זה פייק. אוקיי, אחורה. לא, יש לו הייפר צ'ארג'. וואו. לא. יש, אחי, יש. אחי, סחבתי. יש, אחי. אחי, לא בס. לא בס, איך קוראים לו? אחי, מה הם אומרים? למה להגיד את זה בכוונה? תשמעו, צ'אט. 64,000 זה מכובד, אבל אמרתם 100,000. אמרתי 100,000. כן, אפילו היה פה איזה אחד